ברוכים הבאים לאצטדיון רמת גן, אנחנו עם המחזור השני בפלייאוף התחתון של ליגת הבורסה לניירות ערך, סקציה נס ציונה, מארחת כאן היום את מכבי נתניה. אולי עכשיו נראה משהו מעניין עם בדש, יש 4-5 כתומים בהתקפה הזו, בדש מתקדם בשמאל, יופי של כדור, עמוס יורד ועודף, והנה ההזדמנות הראשונה במשחק מהצד של נס ציונה. אשטיין מאבד, לא. זה נשאר עדיין בשליטה של נס ציונה, ליליין. עכשיו זו הזדמנות לכדור מחוץ לרחבה, וזה חומק החוצה, ניסיון של אלעד שחף. איכשהו נס ציונה מתגלגלת לעבר הרחבה וגם מגיעה להזדמנויות שלה. שוב לזר יוצא אל הכדור, וזה לא שלו, טעות גדולה, ואיזו החמצה. איזו החמצה של מלאדה. טעות קשה של גלאזר, אנחנו רק מדברים על גלאזר, והנה הוא עושה את הטעות. הנה עכשיו הטעות, ויש פה עבירה. יש פה עבירה. אדום. כרטיס אדום. זו החלטה של יגאל פריד. נס ציונה, בוא נראה אותה רגע עם בדש. בדש הופך להיות היום השחקן הדומיננטי בנס ציונה, גם באיומים שלו. בוא נראה את רשטיין יורד לעבר השער. זה הולך לידיים של עמוס. תראה כמה כתומים יש שם, איך זה נגמר עם העדיפה של עמוס, עוד ניסיון, רדשטיין, החוצה! נס ציונה דוהרת קדימה, הנה ההזדמנות עכשיו לחת אפס! לא! הכדור הזה יוצא החוצה, בורח ליד הקורה. החילוף של ברדה ודראפיץ' כזה שפותח את מרכז השדה של מכבי נתניה עם שני שחקנים בלבד. ותראה מה קורה עכשיו, תראה מה קורה עכשיו, רק החמנו לג'אבר, והנה גם ג'אבר נפרד מהמשחק, מכבי נתניה ב9 שחקנים. קורין, הילד, בן ה-17, מוליך את המתפרצת הזו של נתניה, קורין הולך לשער, וואו, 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 איזה כדור יוצא לו מהרגל, וגלאזר מתעופף כדי להדוף לקרן. עדיין, כפר סבא לא נחלצה לחלוטין. לא נחלצה, אבל צריך לזכור שיש גם מפגש בין כפר סבא לקריית שמונה. בוא נראה את זה, בוא נראה את זה, קשטן עם הזו. מזו הולך לצד השני, והנה 1-0! נס ציונה עושה את זה עם דור כוכב. אחד המחליפים, הוא האיש, הוא הגיבור שחיפשנו. מגיע לה 1-0, נס ציונה. דקה 85, התוצאה סקציה נס ציונה. סקציה נס ציונה עם ניצחון חשוב 1-0 על מכבי נתניה.